אין ספק שניהול הוצאות זה חלק חשוב מניהול עסק, עם כמה שמציק לרדוף אחרי בלגן של חתיכות נייר. ורק רצינו לספר לכם שאפשר גם אחרת. בסרטון הבא נלמד למה כדאי לכל בעל או בעלת עסק לנהל את ההוצאות שלהם באופן שוטף, איך להעלות הוצאות למערכת אייקאונט מהנייד או מהמחשב, איך לסנן ולמצוא הוצאות שהפקתם בעבר, וגם איך לייצא דוח הוצאות. יש המון הוצאות מוכרות באופן מלא או חלקי שניתן להצהיר עליהן ולקבל הקלה בתשלומי המס, מה שנקרא כסף על הרצפה. בנוסף, ניהול ההוצאות ישירות מתוך המערכת יציג לכם תמונה מדויקת יותר של תזרים המזומנים בעסק וכמה תקציב נשאר לכם. כשאתם מנהלים את ההוצאות במערכת שלנו, אתם יכולים להעביר אותם בקלות לרואי חשבון, יועצת המס או לצוות המייצגים שלנו במקרה שאנחנו מייצגים אתכם ברשויות. והחלק הכי טוב, זה פיצ'ר שניתן לכם לגמרי בחינם בתוך המערכת. אם עוד לא הפעלתם את פיצ'ר ניהול ההוצאות, אתם יכולים להיכנס לתפריט מערכת, פיצ'רים, ניהול הוצאות, וכעת תוכלו לראות בתפריט הצד את לשונית הוצאות ולהעלות הוצאות למערכת מהאתר, מהאפליקציה או ישירות מהוואטסאפ. לחצו על כפתור ההוצאה, העלו קובץ קבלה או חשבונית מס בפורמט JPEG, PDF, PNG או דוק מזיכרון המכשיר, משירותי הענן או צלמו בעזרת הטלפון. המערכת תשבץ בטופס את הפרטים הרלוונטיים מהמסמך, חשוב שתעברו ותבדקו את תקינות הנתונים לפני שאתם מאשרים. אם אין ברשותכם קבלה או חשבונית מס, ניתן להזין את הפרטים ידנית. לסיום, לחצו על כפתור ה-V בפינה העליונה של חלון האפליקציה. שימו לב, הוצאה שלא מכילה סכום, שם ספק וסוג הוצאה תסווג כטיוטה ולא תופיע בדוחות. על מנת לשנות את הסיווג, ניתן להיכנס ולעדכן את הפרטים ידנית. אם אתם לא בטוחים איזה סוג הוצאה לבחור, מידע נוסף על סוגי ההוצאות מחכה לכם במאגר המידע שלנו, קישור רלוונטי יופיע בתחתית הסרטון הזה. לחצו על לשונית הוצאות בתפריט הצד, ואז על כפתור חדש. או לחצו על כפתור הפלוס המופיע ליד לשונית הוצאות במעבר העכבר. העלו קובץ קבלה או חשבונית מס בפורמט JPEG, PDF, PNG או דוק. המערכת תשבץ בטופס את הפרטים הרלוונטיים מהמסמך. חשוב שתעברו ותבדקו את תקינות הנתונים לפני שאתם מאשרים. אם אין ברשותכם קבלה או חשבונית מס, ניתן להזין את הפרטים ידנית. כעת אפשר ללחוץ על כפתור שמירה בפינה העליונה של המסך. אם אתם מיוצגים על ידינו ברשויות, יופיע לכם גם כפתור שמירה ודיווח להנהלת חשבונות, ותהיו חייבים לצרף מסמך סרוק או מצולם של קבלה או חשבונית מס בהעלאת הוצאה חדשה. קישור לסרטון הסבר על שירות הייצוג שלנו מצורף מתחת להדרכה הזו. כדי להעלות הוצאות מהנייד בעזרת בוט הוואטסאפ שלנו, לחצו על לשונית הוצאות בתפריט הצד ובחרו בהגדרות. עכשיו הגדירו את מספר הטלפון שלכם, המתחיל בקידומת 972, ואחרי תהליך אימות קצר מול הבוט שלנו, תוכלו לשלוח צילומי מסמכים השמורים על המכשיר, בענן, או לצלם בעזרת הטלפון. כמו בהעלאת מסמך מהמחשב, גם העלאה מהטלפון תמלא אוטומטית את פרטי המסמך. שימו לב, הוצאה שמעלים למערכת דרך בוט הוואטסאפ, תסווג כטיוטה ולא תופיע בדוחות. על מנת לשנות את הסיווג, ניתן להיכנס ולעדכן את הפרטים ידנית. כל ההוצאות שהעליתם למערכת יופיעו בעמוד ההוצאות. אפשר לראות פרטים כלליים על כל הוצאה כגון סטטוס הדיווח, המשפיע על חישובי המחזור החודשי, שם הספק, מספר המסמך, תאריך המסמך, הסכום ועוד. ניתן לייצא דוח הוצאות באקסל עבור רואי חשבון, לשכפל מסמך כדי ליצור מסמך דומה, להריץ חיפוש לפי סוג הוצאה או מספר המסמך, או להפעיל אפשרויות חיפוש מתקדמות, כדי לסנן מסמכים לפי מאפיינים שונים כמו טווח תאריכים, סטטוס הדיווח, סוג ההוצאה, שם הספק, טווח סכומים ועוד. ניתן להגיע למסך ההגדרות של עמוד ההוצאות מתפריט הצד. במסך ההגדרות אפשר לקבוע הגדרות של התראות למסמכי הוצאות שהעליתם, ובלשונית סוגי הוצאות אפשר להגדיר קטגוריות נוספות שיופיעו תחת סוג ההוצאות בהזנת הוצאה חדשה. וזה הכל. לשאלות נוספות, אתם מוזמנים לפנות לתמיכה הטכנית שלנו. ונתראה פה גם בסרטון הבא.